ליקוטי המרים, ספר התניא. ליקוטי המרים, ספר התניא. ליקוטי המרים, ספרה של בינונים. ליקוטי המרים, אחי ורעי. אנחנו נלמדים את קטע התניא שייך לתת וב בניסן. במילים אחרות, התניא ששייך ליום ראשון של פסח. אבל אנחנו לא מדברים כרגע על קורבן פסח, אלא אנחנו מדברים על עבודת השם בכוונה. אמרנו עד עכשיו, אנחנו נמצאים בפרק מ' מעמוד נון ה', דיבור המתחיל אבל בתפילה בכוונה. מה אמרנו? שיש את המצוות והתורה והתפילה שאנחנו מקיימים, שזה דבר נפלא בגדול, אבל צריך שיהיה לזה עילוי לתפילה, עילוי למצוות, עילוי לתורה, שזה יתחבר בעולמות העליונים. וכדי שזה יעלה למעלה צריך אהבה ויראה. צריך כוונה, קודם כל כוונה. כוונה במצוות, ואמרנו כל מיני דרגות, מתי זה נשאר בעולם הזה, מתי זה עולה למעלה, לעולם היצירה, מתי לעולם הבריאה, מתי זה נתפס רחמנא ליצלן בקליפות. אז הוא ממשיך להסביר, אבל בתפילה בכוונה ותורה בכוונה לשמה, הרי הכוונה מתלבשת באותיות הדיבור. אנחנו אומרים עם הפה ברוך אתה, ועם המילים האלו ברוך אתה, על זה מתלבשת הכוונה. הואיל ומקור ושורש להן, הלוא הכוונה היא הסיבה מדוע אנחנו אומרים את הברכה, שמחמתה ובסיבתה הוא מדבר אותיות אלו. לכן המחשבה הזאת, הכוונה הזאת, מעלה אותם עד מקומה בעשר ספירות של יצירה או בריאה, לפי מה שהיא הכוונה. כמה תחילו אורחים ושכליים או טבעיים? אם התחילו אהבה ואירה, אם הכוונה זה מתוך אהבה ואירה השכליים, אז התפילה והתורה והמצוות עולים לעולם הבריאה, ושזה מעל לעולם המלאכים. ואם זה מתוך אהבה טבעית ואירה טבעית, אז זה עולה לעולם היצירה. ושם מאיר ומתגלה אור אין סוף ברוך הוא, שמה כשהמצוות מגיעות לשם, שהתורה מגיעה לשם, שמה הרבה, הנוכחותו של השם יתברך הרבה יותר בפועל, הרבה יותר ברורה, הרבה יותר גלויה. ושם מאיר מתגלה אור אין סוף ברוך הוא, שהוא הרצון העליון ברוך הוא. המלובש באותיות התורה, שם מתגלה שאת המילים האלו של התורה או את המצווה הזאת זה רצון השם, ורצון השם והשם עצמו זה אותו דבר, זה אין אצלו הרצון שלו, זה הוא והרצונו דבר אחד. ומתלבש הרצון העליון במלובש באותיות התורה שלומד, או בכוונתן, או בתפילה או בכוונתה, או במצווה או בכוונתה, בהערה גדולה לאין קץ, מה שלא יכול להעיר ולהתגלות כלל בעוד האותיות במצווה בעולם הזה. הלא הקדוש ברוך הוא הוריד את המצוות לחומר, לשור שנגח את הפרה, וכשזה נמצא פה לא, אי אפשר לראות איזה אור גדול זה הדבר הזה, איזה אור אינסופי זה שזה רצון השם. שלא יכול להעיר ולהתגלות כלל בעוד האותיות והמצווה בעולם הזה הגשמי, לא מינה ולא מקצתה. מתי כן זה יתגלה? עד את קץ הימין שיתעלה העולם מגשמיותו ונגלה כבוד השם וכולו וגם וכולו, כנזכר לאל בעריכות. כן, אז זאת אומרת שלעתיד לבוא, שהנוכחותו של האלוקים מתגלה גם בעולם הזה, אז יראו מה זה האלוקות שיש בכל מצווה וכל מילה של התורה וכל מילה של התפילה. כן.
יש פה הגה ששם ב כשהאור של התורה ושל המצווה מתגלים, אז מתגלה גם כן הייחוד העליון הנעשה בכל מצווה, בתלמוד תורה שהוא ייחוד מדותיו יתברך. יש עניין גדול, זה הערה ששייכת יותר לקבלה, לא נעמיק בזה. יש עניין של ייחודים, שעל ידי מעשים שלנו, בני האדם, אנחנו גורמים למעלה להתייחדות של ספירות, של מידות, של עולמות, וההתייחדות הזאת, הייחוד הזה, גורם לשפע גדול, לאור גדול. אז שמה, כשאנחנו לומדים תורה, וזה מגיע לעולמות העליונים, פה לא רואים כלום, שור שנגח את הפרה ונמצא הוא ברב בצידה, לא. אבל כשזה מגיע למעלה, רואים שמה זה רצון השם. אז הוא ייחוד מידותיו יתברך שנכללות זו בזו ונמתקות הגבורות בחסדים, על ידי עת רצון העליון אינסוף ברוך הוא המאיר ומתגלל בבחינת גילוי רב ועצום בהתערות הדלתת, על ידי ההתעלות הזאת, התעוררות מלמטה, מתעורר שם ייחוד גדול. היא עשיית המצווה, מה זה ההתעוררות הדלתתה? היא עשיית המצווה או עסק התורה שבהם מלובש רצון העליון, אינסוף ברוך הוא. זאת אומרת שאנחנו, על ידי זה שעושים את רצון השם פה, אנחנו גורמים לייחוד, אחדות של המידות למעלה. עיקר הייחוד הוא למעלה, מעלה בעולם האצילות, ששם הוא מהות בעצמות מידותיו, כלומר, הקרן, האור, של המצווה שאנחנו עושים פה, עולה למעלה, ככל שהיא עולה למעלה יותר מתרחבת, ומגיעה לעולמות יותר עליונים, ומשפיעה השפעות יותר גדולות. מיוחדות ומאצילה מאינסוף, שמה בעולם האצילות, הן מחוברות לאינסוף ברוך הוא, ושם הוא מהות בעצמות רצון העליון, אינסוף ברוך הוא. וההערתן לבד היא מהירה בביה, זאת אומרת, מה שאנחנו רואים, בעולם בריאה, יצירה, עשייה, את השפעת הלימוד תורה או המצוות, אנחנו רואים רק את הזוהר, את האור של אותם ייחודים עליונים, שנגרמים על ידי הלימוד שלנו. בכל עולם מהן לפי מעלתו, ואף שנפש האדם העוסק בתורה ומצווה זו, אינה מהצילות, אנחנו יותר נמוכים מהצילות. אז איך אנחנו יכולים להשפיע על הצילות? מכל מקום, הרי רצון העליון המלובש במצווה זו, והוא עצמו הדבר הלכה והתורה שעוסק בה, הוא אלוהות. אנחנו כשמתעסקים במצווה או בתורה, אנחנו מתעסקים באלוקות ממש. אז לכן שלמרות שאנחנו לא מגיעים לדרגה הזאת, אבל אנחנו משפיעים על העולמות העליונים. ואור אינסוף המעציל ברוך הוא שהוא ורצונו אחד, וברצונו יתברך היציל מידותיו המיוחדות בו יתברך, ועל ידי גילוי רצונו, על ידי שאנחנו לומדים את התורה, מגלים את רצונו המתגלה על ידי עסק התורה ומצווה, זו, הן נכללות זו בזו ונמתקות הגבורות בחסדים בעת רצון זו. זאת אומרת, אנחנו, ההגעה פה מסבירה שכל מעשה קטן שלנו בעולם הזה של מצווה, של תורה, של תפילה, עושה השפעות אינסופיות בעולמות העליונים. ובזה יובן היטב, עד התחילו אורחים ונקראים גדפין דרך משל. עכשיו מובן למה התחילו אורחים, זאת אומרת אהבה ואירה, נקראים כנפיים. כדכתיבו בשתיים יופף, יש שם המלאכים, המלאכים שראה יחזקאל בנבואה שלו, אז כתוב שם בשתיים יופף, שהמלאך מעופף בשתיים, מה זה? התחילו אורחים, וכמו שכתב הרב חיים ויטל זל בשער הייחודים פרק ידיים, שהכנפיים באוף זה כמו הכנפיים באוף, אין זרועות האדם, הכנפיים הן שתי זרועות, אצל האדם זה ידיים, אצל אוף זה כנפיים, ובתיקונים פירש שעסקים בתורה ומצוות בתחילו אורחים ונקראים בנים, כלומר בנים אתם להשם אלוקיכם, אנחנו כמו בנים שאנחנו יכולים לעוף אל אבא, אל הקדוש ברוך הוא. ואם לאו, ואם אנחנו, אין לנו, אנחנו עושים מצוות או מתקיימים, בלי כוונה של אהבה ויראה,
אז נקרא, אנחנו נקראים אפרוחים, דלא יחנין לפרחה. כי אפרוחים לא יכולים לעוף. כי כמו שכנפי העוף, אינם עיקר העוף. הכנפיים זה לא עיקר העוף, ואין חיותו תלוי בהם, כלל. זאת אומרת, אם עוף מאבד את הכנפיים, הוא לא מאבד את החיים, הוא יכול להמשיך לחיות רגיל, אם יש לו אוכל, אם נותנים לו אוכל. זאת אומרת שהחיות לא תלויה בכנפיים. כדתנן נתלו אגפי הקשרה, הלא דבר שהוא בעל חיים, עוף, עוף כשר, שיש לו, שיש לו פצע במעיים, אז הוא טרף, אסור לאכול אותו. אבל אם נחתכו הכנפיים של היונה, או של התרנגולת, אז כשרה, התרנגולת כשרה, למה? כי הגוף חי, והעיקר הוא ראשו וכל גופו, והכנפיים אינם רק משמשים לראשו וגופו, לפרחה ביונה, הכנפיים זה רק לפרוח, לעוף. וכך דרך משל התורה ומצוות, הן עיקר הייחוד העליון, על ידי גילוי רצון העליון. זאת אומרת, הגוף, כמו שהגוף של העוף זה הראש והגוף, ולא הכנפיים, אז הגוף של המצווה, הן עיקר ייחוד, התורה והמצוות, זה עיקר ייחוד העליון. על ידי שאנחנו מגלים את רצון העליון המתגלה על ידיהם. אבל התחילו ורחימו, זאת אומרת, עשיית המצווה זה מי שמגלה את רצון השם, כפי שדיברנו קודם, את המעלה הגדולה של זה. התחילו ורחימו אהבה ואירה, שזה הכוונה של אהבה ואירה, הם מעלים אותם למקום שהתגלה בו הרצון האור אין סוף ברוך הוא, והייחוד שהם יצירה ובריאה. זאת אומרת שה... האהבה ואירה, הכוונה מתוך אהבה ואירה, זה מעלה את זה המעלית, זה המעלית, זה הפלטפורמה שמעלה את המצווה הזאת לעולמות העליונים, ששם מתגלה ייחודה. אני קורא פה הגעה ש... רק נקרא את זה, או אפילו בעשייה ביות ספירות דקדושה, מקום מצוות מעשיות. זאת אומרת, יצירה ובריאה, אז הבאגה הוא אומר, לא רק ביצירה ובריאה זה נעשים הייחודים, אפילו בעשייה, בעשר ספירות הקדושה, כי גם בעולם העשייה יש ספירות של קדושה, מקום מצוות מעשיות וכן מקרא, כן, אז זאת אומרת, בעולם העשייה מתגלה אור המקרא, אבל במשנה מתגלה הייחוד ואור אין סוף ברוך הוא ביצירה, בעולם היצירה מתגלה, מגיע הכוח האור של האור של המשנה מתגלה ויורד עד עולם היצירה, ובתלמוד זה יורד מלמעלה עד בריאה. דהיינו שבלימוד מקרא מתפשט הייחוד ואור אין סוף ברוך הוא מהצילות עד העשייה, ובמשנה עד היצירה לבדה, ובתלמוד עד הבריאה לבדה. כי כולם באים מהצילות, אבל קבלה... אבל מתפשטים לתוך העולמות, ואנחנו גורמים להתפשטות הזאת, אנחנו נעזרים בהתפשטות הזאת כדי ללמוד את, לקיים את המצווה, ללמוד את התורה ולהעלות את המצווה והתורה לאותם העולמות שבהם מתגלה השורש שלהם. אבל קבלה אינה מתפשטת כלל מהצילות לביה, כמו שכתוב בפרי עץ חיים, שהקבלה היא לא יורדת לעולמות האלו, נשארת באצילות. טוב, להבין את הדברים האלו, זה לא העניין שלנו כרגע. אני גם לא יודע להסביר את זה בדיוק. אז אנחנו נבקש, ותן בנו, ותן בנו, יצר, יצר טוב, לעובדך באמת ובהירה,